לפני 105 שנים. לא הרבה. יש היום אחד בתל אביב, אם אני לא טועה, זקן, אומר שהוא שמע, ראה את הבן איש חי. אביו של הרבי סלמן, אביו של הרב מוצפי, חכם סלמן, זוכר את הרב בן איש חי, שמע את הדרשות שלו, מגיל 6 עד גיל 9, שמע את הדרשות של הבן איש חי. אומרים על פרס שהוא... פרס נפגש, באמת, לא? מי, מה בן איש חי? אומר לה, 105, פרס בן 90 ומשהו. לא, איך נפגש איתו? איך? לפני 105 נפגש. כן, אבל ב-90. את הפרס. כן, אבל לא אמרנו לו לבן איש חי. את הפרס ואת האוזניה. לא קשור עכשיו. לא ראה אותו. לא משנה. יש לו ספר שעכשיו יצא שפרסם. כן. אני זכיתי לקרוא בו. בן איש חי, עליו השלום, היה קטן. באיזה גיל הוא נפטר? 76. אני טוב תקל דגמי, אני יודע איפה לקרוא. 76 נפטר בן איש חי, שיחק עם אחותו בחצר ונפל לתוך הבאר. באר? באר. זה לא היום, אתה מזמין זקה, באים לך עם פנסים. לא, ב-76 הוא נפל? כפס, כן, 76. שחק עם נפטר. החוק בעוד. בגיל 76. לא, הוא נפטר בגיל 76. המשחק היה שהוא קטן. עכשיו אני מספר שהוא היה קטן, הוא נפל לבאר, כפסע בינו לבין המוות. ועבדו עליו והתעסקו איתו כדי להחיות אותו וחי. ואמר הבן איש חי, בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה לי נס גדול, הוא הקדיש כל חייו לתורה. ישב ולמד. איך כל התמונות של הבן איש חי זה רק כשהוא נראה צעיר? הבן איש חי הסכים להצטלם פעם אחת. יש איזה סיפור שהוא היה באיזה מקום, ופעם אחת הוא הסכים להצטלם, זה התמונה היחידה שאין, לא תראה עוד תמונה של הבן איש חי. תמונה מפורסמת, זהו. משהו. כן, לו תמונות עם שיער לבן. כנראה שזו התמונה היחידה, אמרתי לך, זו התמונה היחידה זה גם לא תמונה, זה דיוקן, אולי ציירו אותו. תמונה. הנה, הספר פה, תראה לי, אתה לא רואה את זה? תביא אותו משם. כן, כן, זה התמונה. מכירים אותו. אז עליו השלום, היה חריף ובקיא, ישב ולמד, היה תלמידו של רבי עבדאללה סומך, ובסוף התחתן עם הבת שלו, יפה מאוד, עם אחותו, מחילה. התחתן עם אחותו. ברמת גן יש לך בבית כנסת ישרים שם של העיראקים, איפה שגדלתי יש את התמונה עם כל הרבנים הגדולים של בגדד. נכון. אז הבן איש חי, אפילו אתם רואים במצנפת הזאת, הוא היה אלוף לעשות את המצנפת. איך לעשות את המצנפת בכמה קיפולים. הוא בעצמו היה לו 18 חליפות. חליפה לשבת, חליפה לראש חודש, ט"ו בשבט, חנוכה, פורים, חול המועד. חוץ מרב הוא היה לו עוד איזה כישורים כאילו. הוא היה דרשן ומנהיג. לא רופא. דרשן ומנהיג. הוא נקרא שמו רשקה בהג. מה זה רשקה בהג? רבן של כל בני הגולה. מי לא היה? גויים רואים אותו משתחווים. 50,000 אנשים היו בהלוויה שלו עם הגויים. איפה? בבגדד, לא? בגדד. הוא היה ענק שבענקים. פעם אבא שלו, המנהל שולחים לו שאלות. יום אחד הבן איש חי, רואה את השאלה, כתב תשובה, ושלח את זה שמה. אבא שלו לא ידע שהבן שלו שלח תשובה, הוא גם כתב תשובה. כשאבא שלו שלח את התשובה, אומרים לו, רבנו, כבר הורה בנך. הבן שלך כתב אותה תשובה, ואז הוא הבין שיש לו בן כזה ענק שיהיה גדול הדור. הוא היה לו אחים, קצת תלמידים שהתעסקו באדמות. חברה, איך קראו לחברה? אמרו, אנחנו נקרא לחברה של החכם. חברת חכם יוסף חיים. זה היה חברה. ותפסו אותם פעם איזה המושלים, באו, תפסו אותם, מסכנים, למי הולכים? מי החתום בראש? מי? בן איש חי. שמו אותו בכלא. 9 חודשים ישב בכלא. מה עושה אדם בכלא? דיכאון, קר לי, מר לי, כן? מה עשה הבן איש חי? כתב ספר, שו"ת תורה לשמה, יש שם קרוב ל-700 תשובות. 700 תשובות, שו"ת תורה לשמה, תסתכל, מי כתב אותו? יחזקאל כחלי. יחזקאל, הוא רצה להעלים את השם שלו, אז הוא כתב יחזקאל כחלי, גמתיה יוסף חיים, בדיוק. רק רצה להעלים, אמר נעשה, שיהיה לשמה, בשם שמיים, שלא יגידו, אני כתבתי. זה היה הגאון הזה הענק. הוא, דרך אגב, מביא לגמרא חולין, הוא מביא מעשה. קראנו בפרשה, לא ילבש כלי, גבר, לא ילבש גבר, שמלת אישה. גבר, אסור ללבוש, אתה רואה אנשים
דברים עם עגילים, שרשראות, מה אתה, לוח מודעות? שם לו פה... אבל בזמנו, אבותינו וכל זה היה נהוג. כן. יש... בוכריס, אבל זה... כן. לא, זה... טבעת. הרב מזוז, יש לו ספר אסף המזכיר. הוא כותב שבחתונה שלו, אביו הגאון, רבי מצליח מזוז, הביא לו טבעת. הוא אומר, ואני לא חושב שטבעת לגברים זה בעיה. אבל הוא אומר, בארץ ישראל לא נהגו. תלמיד חכם, ראית, תלמיד חכם עובד עם טבעת. יש כאלה שיש להם פה אריה, לא יודע מה זה. אבל ככה, לא ראינו. הוא אומר, בעובדה, שכתוב בהלכה בכף אחת בנטילת ידיים, תלמידי חכמים שתורתם ומאמנותם אינם צריכים לדקדק להוציא את הטבעת בשעת נטילת ידיים. זאת אומרת שבזמנם הלכו עם טבעות. גם שרשרת אפשר? לא, זה אתה עכשיו מוסיף. דיברו על טבעת. זהו. אז ככה יוצא. והוא כותב שהוא עונד את הטבעת הזאת בליל הסדר. ככה הוא כותב הרב. שמה? שהוא עונד את הטבעת שאבא שלו הביא לו לחתונה שלו, הרב מזוז עונד אותה בליל הסדר. ליל הסדר. מעניין. איך הגענו לזה? לא ילבש גבר. לא ילבש גבר שמלת אישה. אז מביא החכם בן איש חי על אבא שלו, מעשה יפה. תקשיב. אומר הבן איש חי היה אחד, הלך בשוק, רואה איזה בד יפה, אמר אני חייב לקנות. והיה עוד בד אחד, אבל פחות יפה, אותו צבע. הוא אומר יופי. הלא יפה למי? לאישה. כרגיל. והיפה? הוא לא גילה לה, אמר לה, זה אותו צבע, היא לא תשים לב, תפר לה וזה, הביא לה וזה מתנה, הוא לבש את החליפה בליל שבת וברח מהר לבית כנסת, היא לא ראתה. והיא אמרה, יופי, עכשיו תפשה את החליפה, היא מחכה לו שיבוא, היא אומרת, איזה חליפה, אמנם אותו צבע, אבל איזה, תראה מה זה, כל החליפה הכי יפה לקח. היא אומרת לו, תגיד, אתה לא מתבעת בחורה? אין אישה. אלא ליופי, בית ראשי תיבות, בנים, יופי תכשיטים, מה אתה אומר? אמנם אותו צבע, אבל אני רואה שאתה בחרת את הבד הכי משובח בשבילך, מה אתה שותה? ככה אתה מכבד את האישה? אמר, אני מכבד את האישה? אני מכבד את עצמי? אני מכבד את השבת? זה לכבוד השבת, לכבוד מי קניתי את זה? יאללה, לכבוד השבת. רבו עד שהלכו לישון. בלילה, חולם חלום. והבן שלך מספר, היהודי הזה חולם חלום, רואה בריסטור גדול בלילה, וכתוב על זה, יגל אש. השם ירחם. יגל, זה טוב, אברהם יגל ליבי, אבל מה זה יגל אש? לא מבין. על הבוקר הלך לחכם. אומר לו, רבנו, כך וכך, יש חכמים, מסתכלים עליך, רואים הכל. אמר לו, החכם, תגיד לי, היה לך מחלוקת אתמול משהו? הוא אמר, לא מחלוקת, היה ויכוח. ויכוח עם האישה, הוא אומר, כן, ויכוח עם האישה, תספר לי, מה היה? סיפר לו. אמר לו הרב, זה רמז שאתה לא בסדר. שאתה לקחת את הבד היפה, זה מגיע עליו. יגל אש, ראשי תיבות. לא ילבש גבר אש סמלת אישה. אמר לו הרב, יפה מאוד, אבל למה ככה הפוך? אם ככה, שיהיה כתוב, היו מראים לי, לי צד. למה יגל אש? הוא אומר שאתה הפכת את היוצרות, אתה נתת את החליפה הפחות טובה, אחרי אתה משמיים, ככה הראו לך. היה בן איש חי, היה משהו מיוחד. היה מדבר בשבת 3 שעות. 10,000 איש היו שומעים אותו בשבת. אז הוא בין האחרונים של הצדיקים, לא? האחרון אני חושב. כן, הבן איש חי במאה השנים. כן, היו... לא, רק עכשיו הרב עובדיה יוסף, הרי זה וזהו. זה מישהו באמצע? היו הרבה גדולים. כאלה גדולים, גודל היו כזה? הרבה גדולים, היו הרבה גדולים. יש לך את הבן איש חי, יש הרבה ראשונים הם היו בציון לפני. שלו. מי? אלה של אירופה אומר, זה היה לפני יותר מ-100 שנה, 200, 300. הבן איש חי זה למעשה, כמו שהוא אומר עכשיו, לפני 100 שנה. אם אתה אומר 100 שנה, אז היה לך אנשים... רבי חיים חיים בן עטר לפני 250 שנה. כן. מתי היה, חידה? גם לפני... לפני. 150 יותר. אבל גם בצד, גם עכשיו כף החיים. כף החיים זה עכשיו, לפני 60-70 שנה. כן, עכשיו בן איש חי. אבל סלי. כן, אין ספק, היו גדולים, אבל בכל אופן בפסיקה, בן איש חי, אתה רואה כל בן אדם שמוסר שיעור, הוא לא יכול בלי להגיד יש שיטת מרן, בית יוסף, שיטת הרב עובדיה, יש שיטת זה, אבל בן איש חי, מה כתב כף החיים עליו ושלום? קיצור בשבת 3 שעות היה מדבר, 10,000 אנשים שומעים אותו. אף אחד לא ממהר. אף אחד לא ממהר. ומי שרוצה לראות את הדרשות שלו זה זה.
כן? איך הוא בטח? כל שבת, הנה מתחיל, נגיד שבת בראשית, ויעש אלוהים לאדם אשתו, קודם כל מביא פירוש מהשייך. הוא אומר שהשייך זה חלק מה70 פנים לתורה, זה השייך. והיה מחבר את זה עם משל, איזה דברים נפלאים יש פה. הוא כותב, ציצית ראשי תיבות, ציווה עמוני, ציצית יתעטף תחילה. זה היה בן איש חי. ציצית ראשי תיבות, ציווה עמוני, ציצית יתעטף תחילה. לכן הוא כותב שטלית נגמר בתף. התפילין זה בסוף. התפילין זה אחרי הטלית. כי התף של טלית זה בסוף, אז התפילין של אחרי הטלית. הבן שלו, רבי יעקב, הוא... בן של מי? של הבן איש חי? בן איש חי, בן יעקב. הוא קיים עכשיו? לא, גם הוא נפטר, אבל הוא מספר. הוא לא בארץ? זה אני לא יודע. לא נראה לי. הוא מילא את מקום אביו. אמרו לו בכלל, הוא בליל שבת, התחיל לדבר. אחרי 5 דקות כולם צועקים, לא שומעים. אבל הבן איש חי 3 שעות, אומרים חז"ל, שכינה הייתה מדברת מתוך גאונו. והיו אנשים עומדים ועושים במניפה, לא אמת. היום יש לך מאוורר, יש לך הכל, יש לך מזגנים, יש לך שקוליות מחלקים לסובבים, והוא מסתכל. מתי הרב גומר? הכל כל יעקב, הבן איש חי מדבר 3 שעות, אף אחד לא מעיז. זה מעניין, ולא חוזר על עצמו, וממשיך דוגרי. טוב, אם הוא משהו- חוזר על אותו זה משפט היה משהו 17 פעם, סיפור. אתה אומר לו, את זה כבר אמרת. זה היה, עליו השלום, הבן איש חי. היה ענק שבענקי. פה יש סיפור עם יוסף מוקיר שבת. שמעתם יוסף מוקיר שבת? היה מכבד את השבת, היה אחד גוי בשכונה שלו. אמר, מה זה היהודי הזה ככה? הלך לחוזים בכוכבים, אמרו לו, החוזים בכוכבים, אלה שמסתכלים בכוכבים, תדע לך, לגוי הזה, כל העושר שלך ילך ליוסף מוקיר שבת. ככה ראינו. הוא ראה ככה, נכנס לחץ. מה עשה? מכר. את המכוניות, את הנדל"ן. מה קנה? אבן, וואלה, איזה משהו מיוחד. אבן ירו מספרה, היא נפלה לו למים. מה זה אבן? כל הרכוש שלו באבן. מה עשה? פעם עם תרבוש. שם תרבוש אחד, שם אותו ותפר אותו שמה, אמר, הכל על הרסים. איזה ילך ליוסף מוקיר שבת? אבל המטומטם הזה, לא יודע, רבות מחשבות בלב איש. צד השם יתקום. הלך בנהר, בגשר, באה רוח, העיפה את הכובע. לאן? לים הגדול. וימן השם, דג גדול. אחרי 5 דקות, 10 דקות, החוטים כבר התפוררו, מי בא? הדג. מגיע יום שישי, יוסף מוקיר שבת, זה צדיק. בשעה 4, הכל על הפלטה, לא כאלו, בשעה 6:05 הולך לחפש איפה החוט של הפלטה, איפה הפלטה, נפל לו הכפתור. לא מסודר הבן אדם. בא בשיר השירים, נפשי יצא מדברו. הוא כבר לא יכול, אתה כבר מיואש מהחיים, אמר איזה שבת. שותה, תבוא מוקדם, לא משנה. יוסף מוקיר שבת, כבר הכל על הפלטה, בא ללכת בית הכנסת, פתאום באים לו 2 דייגים, שמינים, מה אתם רוצים? הוא אומר, שמענו עליך שאתה אוהב את השבת. עכשיו, הוצאנו דג כזה גדול, מה נעשה איתו? אתה רוצה לקנות? אמר, אין שום בעיה. כמה עולה? שילם להם. אמרה לאשתו, תוציא את הדג הזה על הפלטה, אנחנו, מה עכשיו עושים? זה עכשיו עושים. היא שותקת, לא רוצה להתעסק איתו. זה מוקיר שבת. להעלים אותם. קיצור, הדייגים האלו עזרו לו, שמו אותו זה על השיש, והתחיל לחתוך, חותך, הוא לא הולך לצד השני, פותח, כל הבית נתמלא אור. מה זה? המרגלית של הזה היה שם. אומר הבן איש חי, איפה הוא שם את האבן? על הראש. על הראש. קח אחרי אותיות הראש, מה בא? אחרי רש, בא עוד שין. אחרי א' מה בא? אחרי א' מה בא? ב'. ראש. אחרי א', ב'. אחרי שין, ת'. מה יוצא? שבת. הוא שם את האבן, החביא מהראש, אבל הקדוש ברוך הוא גרם שהראש ילך לאדם ששומר שבת. עושה בוקר שבת. זה. מי שלומד את הבן איש חי, אני אמרתי פעם, לא צריך להוכיח, תביא לי מדען כזה שיש אלוהים, שתלמד גמרא עם בן איש חי, אתה תתחיל לרקוד, תתחיל לשמוח, תראה איזה תורה יש לנו, איזה משהו מיוחד. אין כמו הפירושים של הבן איש חי, זה משהו אדיר שבאדירים. אז כל אדם, עכשיו חודש אלול, בעזרת השם, מקבל על עצמו. אני עובר כל שבת על הפרשה, הייתי בירושלים פעם. הייתי גומרים שחרית, יושבים כולם, עושים קידוש, אוכלים חמין, וחתיכת האטריות האלו. חוגל. חריפות. לא יודע מה זה. אוכל את זה, גמרו, נרגעו, כל אחד, יש שם איזה 20 בן איש חי, כל אחד בן איש חי, קוראים סעיף סעיף.
כל שנה מסיימים את הבית. הרב, יש פה מניין בנץ כל שבת שחרית, בסוף התפילה, קידוש ובן איש חי. אבל יש חמין או שאין לכם? יש יש, קורסונים. יש לכם איסור? קורסונים. מתי יש לכם גומרים את איסור התפילה? לחמין אתם. מתי גומרים את התפילה? 7:30. בערך 7:30. ומתי מתחיל המניין השני? לא, אנחנו אנחנו עוברים עוברים לבננים. באמצע התפילה עוברים? לא, בסוף התפילה. עושים שם את אנחנו הקידוש. מתחילים 7:45. אנחנו מתחילים 7:45, אין בעיה. 7:08? לפי נס שילון דודי. הרמ"א כתב שבאמת בשבת מאחרים את התפילה. אבל להסתכל לאדם, בכל אופן חודש אלול, תראה נכון לעשות איזה שינוי קטן. תפילה בנץ זה מעלה גדולה בשבת. כמה יש מניין? הרבה? כן. יש שני מניינים. יפה מאוד.